יש כאן בלו פוטד בובי שעושה את ריקוד החיזור שלו. רואים, הוא רוקד הרגליים לקצב המוזיקה ופורס את הכנפיים מדי פעם, ושריקות ייחודיות. מאוד מרשים. אם אני הייתי בחורת בלו פוטד בובי הייתי הולך עליו בטוח. נכון, אבל אל תסתכל עלינו כי איתנו אין לך סיכוי. טוב, נחפש אזור אחר עם בחורות. Meow. Pretty. Non, non, non,